שבת שלום לכולם. פרשת השבוע, מברך הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו, הרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים וככל אשר על שפת הים. הברכה הזאת תמוהה משני אופנים. אופן ראשון, איך יכול להיות שעם ישראל יהיה רב כל כך? הרי מציאות אומרת שאנחנו לא עם רב, אנחנו בקושי מונים 13 מיליון איש. וכשל שני הוא כשל לוגי. לא יכול להיות שאוכלוסייה תהיה יותר רבה מכוכבים וכל אשר על שפת הים. ולכן צריכים להסביר או שזה באופן אלגורי, אבל אפשר להסביר גם דבר שונה, משהו הרבה יותר עמוק. עם ישראל הוא עם עם תעצומות נפש אדירות. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם תרצו, תוכלו להיות ככוכבי השמיים, לעלות מעלה מעלה, תוכלו לזכות בפרסי נובל, תוכלו לקדם את האנושות לדרגה הרבה יותר גבוהה, כי יש בכם את הכוח. אבל אותם תעצומות נפש, או מה שקוראים להם, מה שקוראים לו בישראליות חוצפה, ההישגיות, גם תוכל להוביל אתכם מטה מטה, תוכל לדרדר אתכם, לצערנו הרב, לשפל המדרגה, לעשות מה ששאר העמים לא עושים, ולכן הכל תלוי בנו. או שנהיה כוכבים, או שנהיה כעפר הארץ. וזה מסר, הכל תלוי בנו. נוכל לעלות מעלה מעלה, או שלדאבוננו נרד מטה מטה. שבת שלום.